את גם מוכנה זהו, אנחנו רוצים להתחיל, בבקשה. אז הנה, תביא אותה קצת קרוב, אני לא רואה אותה. עכשיו, איפה האחיות? פנינה. בואו, בבקשה, בואו, תעמדו כאן, ליד כאן, בבקשה, תראו. כן. בואי, רגע. הנה, רגע, אני צריך לראות את הכיתה. הנה, בואו כאן. אני לא רואה אותך, תבואו, מה אתם רוצים? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו ממצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם בזמן הזה. צור ישועתי לך נעים לשבח תיקון בתפילתי ושם תודה נדבר